לשוח בכל פעם שאני נכנס לבית קפה. מה שאני רוצה זה להפסיק לשמוע כן, מחזור, אין תאהבות אתכם. זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, מה שאני רוצה. לכל צוות קדמה, תודה רבה כל השנים, התמיכה, שיהיה לכם הצלחה במשך הדרך, תודה רבה. אני רוצה להגיד תודה רבה לקדמה על כל מה שנתנו לי עד היום, ומחזור ח' אני מתגעגע אליכם מאוד, לשיעורים, לכל המורים שהברחנו ביחד, ומחזור ח' זה מחזור חשוב של השיעור. מה שאני רוצה זה לקום בבוקר ולחשוב על משהו יפה. מה שאני רוצה זה חיים נורמליים כמו כולם, או מה שזה לא יהיה. על היוסי ואיציק, הלאה! אתה מגיע עד אליהם, קדימה. תעלי עד הסוף, כי אני אפסיק לספור. תראה לי רגע את הגוף הזה, תעשה ככה. איזה יופי, יאו, הרגיל. אתה רוצה לעבור? איך אתה רוצה לעבור? אם תעלה למה, אני אביא את המקום פירה. אני יודע, הכל תעבן בישראל, בסוף צריך לעבור את איגל ואיילה. או, דוד, קדימה, איפה העידוד שלכם? איזה? זה טראומה לא קטנה לעבוד עם כיתה כזאת, אבל עם טיפול מתאים הצלחנו לעבור, אבל בכל זאת היום, זה היום המאושר בחיי לראות אותם איך הם נקראים, מה שהם לא עשו במשך שלוש שנים, ובאמת שיהיה להם בעצם. Gracias.
נודה לאיילה, ליניב. כן, ברור. על הלישונים הנפלאות, על הליבוד. אנחנו מעריכים אתכם מאוד, מאוד. מעריכים אתכם, מעריכים אתכם, מעריכים אתכם. נתנה לי הרבה ואני לא אשכח את זה בחיים. קשה לי לעזוב. אני לא אשכח אף פעם לא את החברים ולא את המורים. תודה רבה, אוהב אתכם. אני שמח מאוד שהכל נגמר, היה לי קשה מאוד איתכם, אבל היה לי גם כיף. מבחינתי אתם אחת המתנות הטובות ביותר שקיבלתי בחיים שלי, ואתם בעצם התשובה לזה שהחלטתי ללכת ללמוד חינוך. בהצלחה בהמשך. מלאכי ציבורים מעליך